חם. יש פה שתי מקומות של מים, זה אחד מהם. כמו שאתם רואים, זה לא להיט גדול. פשוט העליתי את זה, כי אמרתי, אם אתם חושבים לעצור פה בדרך, נראה לכם מה יש פה. לא להיט. אבל אפשר לעצור, יש פה קצת דשא. בדרך לאילת. יש פה בדואים עם קצת כבשים שעכשיו הילדים משחקים שם איתם. תחנת התרעננות אפשרית בדרך לאילת. כל מי ש... כן. תעלה אותי. הנה, תעלה משם. יופי, אתה מצליח, כל הכבוד לך. אוקיי, זה המקום. אם אני אעבור למקום נוסף פה באזור, אני אראה לכם גם אותו. אוקיי, פה יש איזה גישרון, מקום אחר. הייתה פה איזו כוונה שהמקום יראה יפה, אבל... לא... לא נראה לי שזה יצא לפועל. אבא, אתה בא איתנו? הנה, אני בא איתכם. יש פה מקומות לשבת, כמו שאתם רואים, אבל גם שם יש עוד כמה, בהמשך שמה. יש פה הרבה מקומות לעשות איזה פיקניק. שם יש מתקני משחקים לילדים. אני חושב מחר שהילדים קצת הוציאו אנרגיה ועישנו בדרך לאילת. זה בכלל דבר טוב שילדים ישנים בדרך לאילת, כמו שאתם יודעים.